יותר נכון עם אנטרי, ואנחנו נעשה שוב את הסוכריה הרעילה עם סוכריות, כי בפעם הקודמת לא ראינו שהיה לי סוכריות. יש כאן מלא סוכריות. אוקיי. נשים אותם אבל פה שהם יראו. אוקיי. ומי מתחילה? אבן, נער, מספריים, המנצח, בין השתיים, 1, 2, 3. הלו, טאטה. אוקיי. טוב. בחרת? שנייה. יאללה. אוקיי, תעשי עיניים טוב. אוקיי. אוקיי, יאללה, מי מתחיל? אבן, נער, מספריים, המנצח, בין השתיים, 1, 2, 3. סטארט. טוב. שנייה, לקחת את זה מפה או מפה? אני לא יודעת. מפה. לא, מפה. או מפה? מפה לקחת. לא, זה היה כאן, הלימון. על שלי. על ההתחלה, אז יאללה, נעשה עוד אחד. יאללה. אני בוחרת הפעם. את לא יכולה... לא, אבל שלך עדיין פה אז את לא צריכה לעצום עיניים, אני פשוט אסתכל על זה. אוקיי, בחרתי. לימון. יש. טוב. אוקיי. יש לנו רק עוד 2. הצהוב והירוק. אחד מהם זה שלך. גם שלי. לא. זה 2, זהו. זה שלך. זה שלך. בחרנו את אותו אחד. בחרנו את אותו אחד. ביי. ואל תזכחו לשים לייק לסרטון. ולהירשם לערוץ פעמון. ביי. ביי.